קומה פי 6, קומת חנויות עליונה, חניון המגדל 6, מעבר לקומות חניון פי 7, פי 8, פי 9. דלת נפתחת. קומה פי 3, חניון המגדל 3. קומה פי 2, קומת חנויות תחתונה, חניון המגדל 2. קומת מרתף, בקרת הקניון, משרדי החניון. דלת נפתחת. איזה עולה? מה? עולה. קומה פי 6, קומת חנויות עליונה, חניון המגדל 6, מעבר לקומות חניון פי 7, פי 8, פי 9. דלת נסגרת. דלת נפתחת. קומה פי 4, קומת חנויות אמצעית, חניון המגדל 4, מעבר למגדל פרימה. קומה פי 3, חניון המגדל 3. יורד. דלת נסגרת. קומה פי 2, קומת חנויות תחתונה, חניון המגדל 2. זה יורד. קומת מרתף, בקרת הקניון, משרדי החניון.
קומה פי 4, קומת חנויות אמצעית, חניון המגדל 4, מעבר המגדל.